היי, ברוכים הבאים ללומדה קצרה של הוראה פורצת דרך באמצעות בינה מלאכותית. בלומדה הזאת אנחנו נלמד שימושים שונים של בינה מלאכותית, בעיקר ChatGPT, אבל גם תוכנות אחרות שבהם אנחנו יכולים להשתמש כדי לקדם את ההוראה שלנו בכיתה. כמו שאתם רואים בעמוד הזה יש 5 מוקדים, אני אפרט על כל אחד מהמוקדים האלה, ועל כל אחד מהמוקדים יש מדריך כתוב, וגם קישור לסרטון שבו תוכלו לצפות. הסרטונים הם 5 עד 10 דקות, ושם אני ממש מראה איך אני עובד יחד עם ה-ChatGPT כדי לקדם מוקדים שונים. עכשיו אני אזכור בקצרה ממש את המוקדים ואני אסביר מה הם. המוקד הראשון הוא כתיבת סילבוס, זאת אומרת מצב שבו אני רוצה לכתוב סילבוס לקורס חדש או שאני רוצה לעדכן קורס קיים. אני אגיד שאפשר להגדיר מטרות, גם מטרות, את התיאור של הקורס, גם את המטרות שלו, גם את תוצרי הלמידה, גם באמצעות רשימת מאמרים. אני אראה איך אני לוקח מאמרים, מזין אותם לתוך ה-ChatGPT ובעצם מתוכם יוצר את הרשימה. אפשר להגדיר גם מתוך מטלות קיימות של קורס, וגם אני אדגים איך אפשר למצוא מאמרים עדכניים או מאמרים אחרים באמצעות פרפלקסיטי, שזאת בעצם תוכנה על האינטרנט שעוזרת לנו למצוא מאמרים בכל מיני תחומי דעת. המוקד השני הוא הנגשה של מאמרים. אנחנו יודעים שאחד האתגרים המשמעותיים של סטודנטים, שהם לא קוראים מאמרים, או שחלקם הגדול לא קוראים מאמרים, והמוקד הזה אני יכול להראות איך אני משתמש בבינה מלאכותית כדי לגרום לסטודנטים להיות יותר מעורבים במאמרים, לקרוא תקצירים שלהם או לקרוא אותם באופן חלקי ואפילו לקרוא אותם באופן מלא. אז אני אראה איך אפשר להשתמש בבינה מלאכותית ליצור תקצירים, לתרגם לשפות אחרות, אם יש לי סטודנטים למשל ערבים או דוברי שפות אחרות בכיתה. אני יכול להראות איך אני יכול לגרום ל-ChatGPT להציע לי קטעים להתמקדות, לכתוב שאלות מנחות לקריאה, וגם איך ליצור פודקאסט רק באנגלית בינתיים, מתוך בעצם מאמר. האופציה השלישית היא יצירת מבחנים אמריקאים שבודקים את עצמם באופן אוטומטי. אני אראה איך אני יכול להשתמש ב-ChatGPT כדי לכתוב שאלות אמריקאיות על סמך שאלות קודמות, או על סמך מאמר או גוף ידע אחר, ואיך אני משתמש בתוכנה של גוגל פורמס ועוד תוסף שלו, כדי בעצם לאפשר בדיקה אוטומטית. זאת אומרת, תוך רבע שעה, 20 דקות, אני יכול ליצור בוחן שייתן ציונים לסטודנטים באופן אוטומטי, ויעזור להם בעצם לחשוב על הידע. המוקד הרביעי הוא יצירות של חשיבה מסדר גבוה. אני רק אגיד שבניגוד למשימות של שליפת ידע, כמו בבוחן אמריקאי, הרבה פעמים אפשר לבדוק משימות של למשל הסקת מסקנות, השוואה, בניית טיעונים, חשיבה ביקורתית וכו' וכו'. אני יכול להשתמש בבינה מלאכותית כדי לעשות איתו ביחד סיעור מוחין, כדי לבנות משימות מהסוג הזה, ובעצם הוא ממש כותב לי את המשימות, הוא יכול לכתוב לי case studies, הוא יכול לכתוב לי משימות של למידה מטעויות. אני אראה איך משתמשים בכל הדברים האלה. המוקד האחרון הוא יצירת מכווני הערכה, שבהם אני בעצם אומר לו בוא תיצור לי קריטריונים להערכה של משימות, הוא יכול לחלק את הציונים גם, וזה יכול אחר כך לסייע לי וגם לסטודנטים לעשות את זה יותר טוב ולעשות בדיקות. אז בואו תיכנסו, אתם מוזמנים להיכנס מוקד, יש שם גם מדריכים כתובים וגם קישורים לסרטונים. אני מזמין אתכם לצפות בכולם ולהרחיב את הידע שלכם על איך אפשר לעשות שימוש בבינה מלאכותית כדי לקדם את ההוראה שלכם בכיתה. בהצלחה.